אין הנכדה הגדולה שלי. אני אומר שלגדל ילדים בקיבוץ זה דבר טוב. את התמונות האלו שריקי בקושי מצליחה להחזיק הבוקר בידה, היא החליטה להוריד מהמקרר עוד ביום ראשון. הלב לא יכול היה לעמוד בזה יותר. חוסר העונים אל מול החיוכים הזקים האלו. אמא ויולי בנות השלוש והנכדה הגדולה אמיליה בת חמש, שנחטפו ככל הנראה ביחד עם הוריהם מקיבוץ ניר עוז. יולי, בני תחבו. אפשר גם חיבוק עם הילדות שלי? כן. אני כמובן הייתי בפאניקה, פתאום היא כותבת לי שהיא שומעת שנכנסו לשכנים. אני כבר הייתי, רציתי להשתתח על, על, על השטיח ולהיעלם, כי ידעתי שאוטוטו הם נכנסים אליהם. שורפים לנו את החדר מעבר, כל השעה נכנס לממד. אנחנו כנראה לא נצא מזה, אנחנו אוהבים אתכם. אתה שומע את הלחש ואת האימה שבתוך הכל, ואתה נקרא, ואתה לא יכול לעשות שום דבר. הדבר הראשון שחשבתי שצריך לקחת אוטו ולנסוע, אבל כמה זה, מה הייתי יכולה לעשות? לא היה אכפת לי כלום, אבל לא הייתי מספיקה, הם כבר היו שם. זה, זה, זה הרגשה ש, לא יודעת, שטן לא יכול, לא יודעת, לא יודעת. מאז שבת בבוקר נותק הקשר לחלוטין. רק הסרטון הזה שצץ ברשתות שבו נראה החתן שלהם דוד, אבא של התאומות, אוחז באחת מהן, וזהו. בסרטון הזה צפו כבר עשרות פעמים, אולי מאות, לנסות לדלות כל פריט מידע, להבין מה עלה בגורלן. איזשהו שביב תקווה שאולי אם הוא שם, אז גם הן שם. אבל אני לא יכולה לדעת כלום. אין מישהו שייתן לי איזה רמז. והסרטים שרצים לי בראש, מה הם עשו להם בדרך, אם בכלל? אמא, איפה את? שום גורם לא פרסם מספר רשמי, רק הרשתות מוצפות בתמונות של ילדים, מחייכים, תמימים, שהנפש מפחדת לשער מה מצבם. זה הייתה נילה, ילד בן 12, ילד טבע שלי. תמיד הייתי שואלת אותו, מה אתה? הוא היה אומר לי, בכל גיל, אהבת חייך. אביו של איתניה הלומי אוהד נורא ונפצע בכניסה לביתם בניר עוז, מאז הוא נעדר. איתן ביחד עם אמו ושתי אחיותיו הקטנות נחטפו על ידי המחבלים, בדרך הפרידו ביניהם, הם ושתי הבנות הצליחו לברוח. איתן בן ה-12 נשאר לבדו. העלו אותם על האופנועים, את בת שבע גיסתי ואת שתי הבנות הם היו על אופנוע אחד, איתן היה על אופנוע אחר. הם דהרו לכיוון הגבול וכ-200-300 מטר, לקראת הגדר, פשוט הגיעו שני טנקים שעשו איזשהו סללום ולמעשה גרמו לאופנוע של, שבת שבע והבנות היו עליו, גרמו לו לעצור. האופנוע של איתן פשוט המשיך הלאה לכיוון הגדר. לכן זה היה הקשר עין האחרון. עד עתה אף גורם רשמי מהמדינה לא סיפק תשובות למשפחה. לא ישנים, לא אוכלים. מצפים, מקווים לשביב מידע, רוצים לשמוע, רוצים לדעת, רוצים משהו, משהו. אני יושבת על סרטונים באינטרנט, לראות משהו. האם אני אזהה, האם אני אראה, האם אולי איזה שביב מידע. זה מה שאני עושה. בעקבות אי הוודאות וחוסר התשובות מהממשלה הוקם מטה אזרחי להחזרת החטופים והנעדרים. אתמול בערב יצאו בקריאה להחזיר את כל החטופים ולפתוח מסדרון הומניטרי. אני מאוד מאוד פוחדת שעם כל ההפצצות האלה אנחנו נשלם בסוף בחיים של השבועים שלנו, של החטופים. מזה אני פוחדת, מזה אני פוחדת מאוד. שלא יפציצו ללא הבחנה, כי הם אולי יושבים שם במנהרות. אני לא יודעת איך מטפלים בהם, אני לא יודעת מי נמצא שם בכלל. שיחשבו עליהם. היום השישי למלחמת הפתע הנוראית הזו לטבח הלא יתואר, ומשפחות שלמות שמתחננות שיחזירו להם את הילדים. אוהד בן 9, סער בת 16, ארז בן 12, נויה בת 12, יהל בת 3, נווה בן 8, נועם בת 12, רז בת 4, אביב בת 2, כפיר בן 9 חודשים, אריאל בן 4, אביגיל בת 3, אלה בת 8, דפנה בת 15, תומר בן 15, איתן בן 12, אמא ויולי בנות השלוש, אמיליה
בת 5. מישהו יעזור לנו, אני מבקשת שמישהו יעזור. ביבי, תעשה הכל להחזיר אותם! הכל!